אז מצווה אחדוס הוויה ברמב״ם זה המצווה השלישית. הרמב״ם מתחיל, המצווה הראשונה זה לידה שיש שם וליקה, זה מצוות האמונה. זה לומדים מהפוסק אנוכי השם אלוקיך. ובספר היד, בהלכות יסודי דעת תורה, אז הרמב״ם מביא את החמש הלכות הראשונות, שם הוא מסביר את המצווה. ואז המצווה השנייה זה שליל עשבי דזורי, לא יהיה לחלקים אחרים. מי שחושב, מאמין שאין שום אלוקה, עובר, לא יהיה לחלקים אחרים. זה שתי המצוות הראשונות, ואז מגיעה המצווה השלישית, שזה המצווה ליחדוי. אלוקה זה אחדו, ולא ישניים, ולא יהיה מחולק לפי הגופים. הרמב״ם שם מעריך, זה הלוך זיין, שהרמב״ם מסביר מה הגדר של, שבן אדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא הזה, שהוא, שאני יודע עליו ומאמין בו, מה שלמדנו בשישה הלכות הראשונות, אלוקה זה אחד הוא. הרמב״ם מסביר שאחד הכוונה שהוא אחד באמס, לא אחד כמו גוף אחד שמורכב מחלקים, או אחד כמו קבוצה אחת שמורכב מהרבה פרטים, אלא אחד שהוא מופשט מפרטים, אחד הפושט בלושן אחסידס, הרמב״ם לא משתמש עם הלשון הזה, אבל הלשון בספרים, אחד הפושט שהוא מופשט מציור וגדר ויסחלקוס, והרמב״ם מתחיל להעריך שם מה עבוד, מכיוון שהקדוש ברוך הוא לא גוף, ולא דמוס הגוף, ולא במוירויס הגוף, ומילא לא שייך להגיד עליו ישחלקוס, ולכן הוא אחד הפושט, אחד האמס. הנקודה הזאת זה מצווה אחדוס הוויה, ומאיפה לומדים את זה? מהפוסוק שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. זה הפוסוק. גם כן, זה כתוב ברמב״ם. הדבר הזה זה גם כן קשור עם יסודי האמונה, יסודי התורה. כשהרמב״ם כותב את י"ג עיקרים, אז אחד מהי"ג עיקרים זה גם כן. להאמין שהקדוש ברוך הוא אחד. חוץ מזה שיהודי צריך להאמין שיש אייבשטר, אז יש גם כן את העניין להאמין באחדוסי. ונגיע לאמונה הזאת בזה שהקדוש ברוך הוא אחד, אז יש מחלוקת ידועה בראשונים עדיין, האם זה רק מצווה לבני ישראל, או זה גם כן מצווה לכל העולם. ונגיע לעבוד אזור אמונה, שתי המצוות הראשונות, זה לא רק לבני ישראל. זה מצוות שכל העולם צריכים לקיים אותם. כידוע, שבע מצוות נויח, נכלל המצווה של אמונה, שליל עשה עבוד אזור, גוי אסור לו לעבוד עבוד אזור, היה ברמב״ם בסוף, יחס מלוכים, גוי שעובד עבוד אזור, אז חי מיסה. זה מצוות שבע מצוות נויח. אבל זה בנגיע, השאלה בנגיע לאיך עוד, האם גם גויים או רק יהודים? מה הספק? בגלל שבפוסוק כתוב שמה ישראל. שמה ישראל הווה אלוקינו הווה אחד. מה שמה שהמצווה הזאת זה שייך דווקא לבני ישראל. אז מעניין, ברמב״ם לא מפורש, לא כתוב מפורש, בנגיע לאחדוס, אם גוי מצווה או לא מצווה. הצמח צדק בדרך מצווה סרחו מציין לספר המצווס. שבספר המצווס לרמב״ם, שמה הרמב״ם כן אומר שנצטווינו אונו, יש שם איזה לשון ברמב״ם שמלושן הרמב״ם משמע שזה משהו מיוחד לבני ישראל. הצמח צדק מדייק בזה שמשמע ששיטס הרמב״ם שזה מובן מזה שהתורה אומרת שמה ישראל, משמע שזה מיוחד לבני ישראל שהם צריכים להאמין בעניין או אחדוס, שאין כן הוא מסעי לו לא חייבים להאמין באחדוס. גוי שלא מאמין באחדוס, הוא מאמין בהשם, הוא מאמין שהשם ברא את העולם, הוא לא מאמין בעבוד אזורי, אבל הוא לא מאמין באחדוסי, אין לו בעיה, לא, זה לא אסור. מנתה, ככה הצמח צדק לומד בשיטת הרמב״ם, ככה משמע בספר המצווס, אף על פי שבספר היד לא מפורש. כמו שאמרתי, זה מחלוקת ראשונה, למשל בספר החינוך, שהוא בדרך כלל הולך בשיטת הרמב״ם, ספר החינוך הרי סידר את התרי"ג מצווס כפי הרמב״ם. אף על פי שהוא מביא הרבה פעמים שהרמב״ן חולק, אבל לפעיל הוא סידר את הספר שלו על פי הרמב״ם. ספר החינוך לא משמע ככה. ספר החינוך הוא כותב שזה לכל בו אילון.
למרות שהוא מביא את הפוסק שמה ישראל. אז ידוע שזה מחלקס, אפילו בחסידס, והממורים, עוד מהרבים הקודמים, יש למשל המים המיכו מיכו, של הרב מערש, יכול להיות שזה גם עצמך צדק, אני לא בטוח, אבל אני ראיתי את זה ברב מערש, יכול להיות שהגויה הזאת זה מלפני, אבל במיכו מיכו הידוע, מיכו מיכו טוב ריש חופטס, שזה כמו שכתוב בהיים יום, שהרב מערש היה אומר הרבה פעמים, את המים הרזה לטיירס או אוויר, שם הוא מדבר על ארטוס הווי, עוד מעט נדבר על זה, אז יש שם מרמוקים, יש שם ההורי, שהוא מציין כמה וכמה ספרים של שאלס וצ'ובס, שדנים על הסוגיה הזאת. מציין לרמוס, עם הקוף נובוב, ואז הוא מציין לכמה ספרים מגדי לישראל, שדנים על העניין הזה, האם זה גויים, יהודים. אז זו שאלה שצריכים להבין, מה זאת אומרת, מה ההבדל? למה בנגיע לאמונה ועבד אזור כולם מצווים, אין הבדל בין גויים ליהודי? ובנגיע לאחדוס הווי, אין בעיה, מה נמשך? חיירה, מה זה משנה? למה זה יהיה פחות? כאילו, למה רק יהודי יהיה מצווה על האחדוס וגוי לא? אז אתה מעניין, ברמב״ם הוא מקשר את זה עם הניסים. הרמב״ם אומר שהקדוש ברוך הוא עשה אותנו ניסים בספר המצווה. זה מעניין, זה בכלל צורכין על פי ניגלה, כן? למה הרמב״ם בספר המצווה כותב את זה ובספר היד לא כותב את זה? אבל בספר המצווה כותב שמכיוון שקדוש ברוך עשה לנו ניסים, הוציא לנו מצרים, ולכן הוא עשה את כל זה כדי שאנחנו נאמין בייחודי. כאילו משמע שזה קשור עם כל ההנהגה המיוחדת לבני ישראל, עם השגחה פרטית לבני ישראל, ולכן גוי אין לו את כל זה, לכן גם פטור. מהרמב״ם משמע שזה עבוד. נגיע בהמשך, נראה על פרסידס, זה מקבל תמונה מאוד עמוקה. אבל בואו נחזור לחלק הניגלה. אז בשיטת הרמב״ם, כשאנחנו מסתכלים, אז בפשטוס, מה הרמב״ם אומר? מה המצווה של אחדוס הוויה ליחדוי? מהרמב״ם שפשט ליחדוי זה שיהודי צריך להאמין שהקדוש ברוך הוא אחד, אחד הכוונה שהוא פשוט, שהוא לא מורכב, לא מוגדר, לא מחולק לחלקים, לא מורכב מהרכבה של כל מה שאנחנו מציירים לעצמנו, הוא מופשט מכל זה. זה שיטת הרמב״ם. בנגיע לביור שיטת הרמב״ם, מעניין, אז יש בדרך מצווה סכו, במצווה אחדוס הוויה, ששם הוא מבאר את שיטת הרמב״ם, הוא מביא מאברבנאל, כמדומני, אותו אברבנאל, שמסביר בנגיע לאברבנאל ראש המונו, זה ספר של אברבנאל שהוא כתב פירוש על הרמב״ם. אז אברבנאל מבאר שהוות אור שיטס הרמב״ם מצווס אחדוס הוויה זה וורד בשלימוס, שהקדוש ברוך הוא שולם בתכליס השלימוס, ועכשיו אנחנו קוראים לזה בחסידות שלימוס דקהילה, הקדוש ברוך הוא שולם בתכליס השלימוס. השלימוס האמיתי היא שלימוס כזאת שלא שייך בזה חלקים. כל דבר שמורכב מחלקים לא יכול להיות שולם בתכלס השלימוס. דבר שמורכב מחלקים, אז הוא חסר. צריך להגיע למישהו אחר. לא, זה כל העניין. מה זה פירוש הרכבה? הרכבה, למשל, אני בן אדם, כן? ואני רוצה לבנות שולחן. יש לי כוח לבנות, אבל אני לא יכול לבנות בלי שיהיה לי פטיש, מסמר, עצים, אבנים, אז אני מורכב. זאת אומרת, אני חייב לקחת דברים מבחוץ כדי שאני אוכל לעשות משהו. כל דבר בעולם מורכב. מורכב הכוונה היא, יש חלקים שיש לי, יש חלקים שאין לי, צריך להצטרף כמה חלקים כדי לבנות. קדוש ברוך הוא שולם בתכלס השלימוס, הוא חושב שלא חסר לו כלום, הוא הכל, והשלמות שלו זה לא שלמות של חלוקים. עוד פעם, שלמות של חלוקים, אז כל חלק חסר חלק אחר. זה על דרך כמו שאלת הרב אומר בתניה, הוא עמדו, הוא היודע, זה הרמב״ם בעצם. הוא עמדו ידע די עצמו. יש בעצם בני אדם, זה שלוש דברים שמצטרפים. יש את האדם היודע, ויש את השכל, ויש את הדברים שהשכל תופס, אז יש מדו יודע וידוע, זה שלוש דברים שונים. אצל הקדוש ברוך הוא זה לא שלוש דברים שונים. כי לא חסר, הכל זה שולם ותשלימות. זה הכל ביור על האחד שהרמב״ם מדבר על זה. הצמח צדק מוסיף שעל פי קבולה, גם העניין הזה של אחדוס הוא הרבה יותר עמוק,
כי הרמב"ם מדבר על שלימוס. הוא אומר אחד, לפי אברבנאל, איך שהוא מסביר, מה זה האחדוס? האחדוס זה השלימוס. הקדוש ברוך הוא שולם בתכלס השלימוס, הוא עמד, הוא הידע, הידע עצמו, הוא הכל, הכל הוא, הכל כלול בו, כל המין שלימוס, שלימוס זה כאילו. לפעמים הלשון שמובא במאמרים גם כן, כולנו מכירים איך הלשון, כשם שיש לו כוח בבלתי בעל גבול, כי יש לו כוח בגבול, כי אם אתה אומר שיש לו כוח בלתי בעל גבול, אתה מחסר שלימוס. שבוך שלימוס זה כאילו, וחסר הכל, הכל, והכל זה נקודה אחת של שלימוס. לא יכול להגיד, זה הרכבה של חלקים שונים. יש נקודה אחת של שלימוס, שולם בתחס השלימוס, שזה הפשט אחד, אחד בעצם, שהכל נמצא בו, הגבול והבלי גבול, והכל, הכל זה נקודה אחת של שלימוס. אבל הצמח צדק מוסיף שעל פי קבולה זה הרבה יותר עמוק. זה לא וורד של שלימוס, זה וורד של פשיטוס. זאת אומרת, קצת הסבורה, אחד ההבדלים היסודיים בין תרס החקירה לתרס הקבולה. בתרס החקירה, שזה הרמב״ם, הרמב״ם היה חויקר, כן? אז בתרס החקירה, המקסימום שיכולים לדבר על הקדוש ברוך הוא, זה תיאר השלימוס. הקדוש ברוך הוא שולם בתכלס השלימוס. אבל האמת היא, שכשלומדים חסידס, יודעים שבעצם על הקדוש ברוך הוא, גם שלימוס זה לא מילה נכונה. שלימוס זה כבר גדר. כשאתה אומר את המילה שלימוס, אתה כבר מדבר במקום שיש מיילס, ואתה אומר שהוא כולל את כל המיילס, וכל המיילס בתכלס השלימוס, באופן של אחדוס, לא באופן של הרכוב, אבל זה כבר, אתה כבר בא עם הנוח שיש יוידיה, ויש מדו, ויש יודוע, ויש חוכמה, ויש בינה, ויש חסד, גבור, ויש גבול, ויש בלי גבול, והוא הכל, כן? הוא שולם בתכלס השלימוס. אבל הרי, האלי בדמס, הקדוש ברוך הוא למעלה מזה. הקדוש ברוך הוא לא מוגדר שום גדר. לא מוגדר גם לא בגדר השלימוס. זה הפשט פשוט בתכלס הפשיטוס. הוא מופשט מכל ציור וגדר. אנחנו קוראים לזה כל יוכל. כל יוכל זה לא שלימוס. כל יוכל זה הפירוש שאין פה שום ציור, שום גדר. ולכן, אז הכל הוא יכול. בלושן הרב רשע בסמר ווב, הוא אומר, שליל עשה גבול, שליל עשה בלי גבול, שליל עשה חיוב ושליל עשה שלילה. ובמילא יש בו יקויל. זה וורט של הרב רשע. הוורט הזה זה וורט עצום. זה לא וורט של שלימוס. יכולס, העצמוס, העצם, הוא לא מוגדר בשום ציור. מי קבע מה זה שלימוס? מי קבע שלימוס? מה שלימוס? כשאתה מדבר כבר בגילוי, עניין של עיר גילוי, קדוש ברוך הוא כפי שהוא כבר בציור של גילוי, מתגלה עיר אינסוף, לא עצמוס. אז כן, שם אתה יכול להגיד, עיר הוא בלי גבול, והוא גבול, והכל, ושולם, וזה. אז הוורט הזה שייך להגיד בגילויים. מדברים אבל העצם, העצם לא מוגדר בשום גדר. אז אתה לא יכול להגיד לא גבול, לא בלי גבול, לא שלילה סגול, לא שלילה סגול. הוא העצם, הוא למעלה מהכל. הוא יכולס. יכולס פירושו זה לא שלימוס. יכולס פירושו מה שהוא יוצא. אם הוא יוצא זה יהיה שלימוס. אבל אם הוא לא יוצא זה לא יהיה שלימוס. לא, לא מוגדר בזה בכלל. אחד הנפקמינס בין שתי האופנים האלה, שזה בעצם הבדל העיקרי בין חקירה וקבולה. חקירה מדברת על הקדוש ברוך הוא באופן של שלימוס, קבולה מדבר על הקדוש ברוך הוא באופן של כל יוכל. פשיטוס. אחד הנפקמינס מאוד מאוד יסודיים, יש בספר הממורים, טוב ריש מבוב, טרן. מכירים את הספר הגדול הזה? לא יודע מה, לאחרונה, זה לא נמצא בדפוס. הקופונים. אולי התפיסו את זה עוד פעם, אני לא יודע. ספר הממורים, טוב, מבוב, טרן. יש שם מהרבי שמסעדן רשימה. עוד מעניינת, משהו עצום. שם הוא מביא. היה מחלקס מאוד גדולה. הרשב"א והחוקרים. בקשר לנמנויס.
האם הקדוש ברוך הוא, יש דברים שאתה יכול להגיד שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות. זה נקרא נמנויס. אימפוסיבלי. אימפסיבול. יש מושג של אימפסיבול למיילו. יש נמנויס. אז יש פתגם ידוע מחקר ישראל, האמיתים, לא יודע מי הראשון שאומר את זה, צריך לבדוק. בחקר ישראל, ספר עיקרים או לפני זה. יש לנמנויס טבע קיום בחקר הבוירה. זה הלשון. תתרגם את זה, מה זה אומר, זה חקירה כתוב במילים כאלה קשות, אבל נתרגם את זה במילים פשוטות, הם אומרים, המושג נמנע, impossible, זה מושג ששייך אצל הקודש ברוך הוא. החוקרים טענו, זה לא אפיקורסוס להגיד שיש דברים למיילו שזה נמנע, שזה... למה זה נמנע? איך אתה יכול להגיד? השאלה היא, אתה אומר, נמנע. קודש ברוך הוא לא יכול, אבל זאת אומרת, הם טוענים, קודש ברוך הוא שולם. הוא השולם האמיתי. זה אף לא אוהב הליכוס. שלימוס בתכלס השלימוס, איך עוד האמס, איך עוד האמס, תכלס השלימוס. נכון, אבל זה שלימוס. שלימוס לא אומר שטויות, שלימוס לא אומר חסרונות. אחד יגיד, הרמב״ם היה עוד או משולם. אז האם הרמב״ם היה גם כן, נכון, היה לו גם חסרינס, אולי עוד או משולם, אז היה לו גם טיפשות? לא, חסר לו, זאת אומרת, חסר לו טיפשות. צריכים... הרמב״ם היה שולם, תכלס השלמות במיילס, אבל חסרינס, זה לא קשור אליו. אז מי שיגיד על הקודש ברוך הוא אותו דבר, בגלל הקודש ברוך הוא תכלס השלמות, אז יש לקודש ברוך הוא גם חסרינס. חסרינס זה נמנע, זה לא שייך, כי הוא לא שייך לזה. אז הם דיברו על דברים כאלה, שאלות המפורסמות ששואלים, האם, אני זוכר, הרב דיבר על זה בממבוב, והייתי אצל הרב, לא הבנתי חצי מילה, אז, אבל הרב דיבר והיה כאילו ממבוב. אחרי זה השיחה יצא מוגה באדרון של ממבוב, אז יש, לא נמצא שם, נמצא במאורס, הסגנון של הרב היה מאוד מעניין בפברים. השאלה הידועה, אם הקדוש ברוך הוא יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים, חקירה מפורסמת שאוהבים לבלבל את הראש עם זה. מה אבל היסוד? לפי החקירה, באמת הוא לא יכול. אתה צועק, איך הוא לא יכול, הכל יכול. זה שטוס. ואם זה שטוס, זה לא שלימוס. קדוש ברוך הוא שולם בתכלס השלימוס. דברים שהם לא בגדר שלימוס, אז זה לא נמצא אצלו. וזה לא, זה לא, זה לא אומר עליו, זה לא אומר עליו שהוא פחות אוהב אשתו בגלל זה. והרשב"א כתב את המכתב הידוע, לחלוק על זה, שם מגיע הלשון שהרב מביא בלקוטי שיחס תמיד, נמנע נמנוע את זה. נמנע נמנוע איזה אבות הידוע של הרשב"א, שזה הקונטרה של השיטה הזאת. הקדוש ברוך הוא נמנע נמנוע איזה. אי אפשר להגיד לקדוש ברוך הוא נמנע. נמנע נמנוע איזה. כל יוכל, אז הוא נמנע נמנוע איזה. זה בעצם הנקודה פה. כן, זה למטה. אז איך אני נכנסתי לזה? אם תסתכלו בדרך מצווי סרחו, באחדו סבאיה, כתוב שם ככה מאוד בקיצור, אבל הוא אומר את זה. שם לא כתוב מפורש. תסתכלו בפנים, תראו שהלשון שם. הוא רוצה להגיד שהאחד, זה שהרמב״ם אומר, שמצווס הוא אחדו, זה להאמין שהקדוש ברוך הוא אחד, שהוא לא מורכב משום, אז לפי החקיר הפשט אחד, זה אחדו עניין השלימוס. לפי הקבולה, זה הרבה יותר עמוק. אחד שמובדל, לא אחדוס של שלימוס, או שולם בתכלס השלימוס. האחד של הקדוש ברוך הוא, אחד כזה שהוא מושלל משלימוס. הוא למעלה מכל עניין של שלימוס. זה עצם, עצם זה לא בגדר של שלימוס בכלל. וזה בעצם המחלקת בין נמנע נמנויס או נמנויס. אם אני אומר לקדוש ברוך הוא שלימוס, שלימוס זה מיילס, אלא מה? מיילס בתכלס השלימוס. יא אז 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 יש נמנועס. אם אני אומר שקדוש ברוך הוא למעלה מגדר שלימוס, אחדוס שמושלל מגדורים בכלל, זה האחד האמיתי, האחד בעצם העצמו שקדוש ברוך הוא מודר מגדר שלימוס, אז גם המילה שלימוס לא מתאים להגיד עליו. שלימוס זה גם כן ציור,
גם זה אי אפשר להגיד עליו. וזה המיתיס או איכוד, איכוד או אמס, איכוד הפושוד, איכוד האמיתי, שזה מיתוס אחדוס הוויה, איך שזה מובן ממה שהרמב״ם כותב באיכות יסוד התורה פרק זיין, שעל פי קבלה זה עוד יותר עמוק, אבל התכן זה אותו תכן, שהפשט איכוד בא להדגיש פשיטוס. אם אנחנו נרצה להסביר את זה במילים, ההבדל משתי האופנים שדיברנו עכשיו, אפשר לקרוא לזה איכוד ויוחיד. לפעמים בחסידות אומרים ככה, שההבדל בין איכוד ויוחיד, איכוד זה ווד של שלימוס, יוחיד זה ווד של פשיטוס. כתוב ככה לפעמים, כזה עניין, עולה כתב. הקופונים זה הכל העוונה בשיטס הרמב״ם, בנגיע למיצוס אחדוס הוויה. באופן אחר, זה אופן אחד. אחרי זה יש אופן שני שהצמח צדק מביא, שהמצווה של אחדוס הוויה זה בא להגיד לנו שליל עשה שיתוף. הרי לא כתוב ברמב״ם את זה. זה מעניין איך שהצמח צדק משמע שהוא לא יודע בדיוק כן מרמז את זה ברמב״ם או לא, לא בטוח, אולי בספר המצווה מרומז, אבל זה עוד שלב באחדוס הוויה על פי ניגלה. אחדוס הוויה פירושו שליל עשה שיתוף. אנחנו עכשיו עוברים לשיטה השנייה. גם בניגלה, אבל ברמב"ם בהלוכה זה לא, זה לא, זה לא כתוב. כן? הצמח צדק משמע שככה לומד בדרך, בספר המצווה, בספר החינוך משמע ככה, גם כלא מפורש. במקומות אחרים, מדרשים, הוא מביא כל מיני מדרשים, הוא מביא, במקום אחר הוא מביא את החידו. איך שיהיה, בספרי ההלוכה זה מובן. מה פשט מצווס אחדוס הוויה, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, פירושו שליל עשה שיתוף. מה זה אומר שליל עשה שיתוף? יהודי חייב להאמין שהקדוש ברוך הוא בורא את העולם ומהווה ומחיה ומקיים ומנהיג את העולם לבדו, בלי שותפים. יש על זה מדרש. המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את המלאכים ביום השני. יש אומרים שהוא ברא אותם ביום החמישי. אומר המדרש, למה הקדוש ברוך הוא ברא אותם ביום השני ולא ביום הראשון? כדי שלא יגידו אנשים שהקדוש ברוך הוא, כשהוא ברא את הרקיע ביום השני, אז מלאך מיכאל משך מצד ימין, ומלאך גבריאל משך מצד שמאל, וככה הוא ברא את הרקיע. כדי שלא יחשבו ככה, אז הוא ברא את המלאכים אחרי זה. אומר את המדרש, אתה אומר, מי חשב, מה יחשבו, מה הסיפור פה עם המלאכים, מה הבונה. אז על פי חסידס, הבורטו, תחסידס שבניגלה, מה המדרש רוצה להגיד? המדרש רוצה להגיד שהנקודה היא שליל עשה שיתוף. זאת אומרת שיהודי צריך לדעת שהמלאכים לא עוזרים לקדוש ברוך הוא, הוא מסתדר לבד. שיתוף. וכאן נכנס כל הביור שבחורים מכירים את זה, מהמיימר הידוע במשתיוסו, כן? שם נמצא בקיצור, בסעיף ג' כל הנקודה הזאת. אז אני רוצה להגיד כמה מילים על זה, כי זה יסוד מאוד חשוב בסוגיה של אחדוס הוויה. אחדוס הוויה שליל עשה שיתוף. עבור אותו ככה. אומה ישראלום המאמינים בהתחלה דוירנו איש. איך התחיל? כידוע. ידעו, אדם הראשון ידע שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם ומנהיג את העולם לאין ספק. הבנים של אדם הראשון גם כן חשבו אותו דבר. בדור השלישי הגיע דור אנוש, התחילו הבעיות, התחילו להסתפק. ואז היה העניין שאמרו שכנראה יש מלאכים ושרפים שמסייעים לקדוש ברוך הוא. ואז מגיעה הדוגמה שהצמח צדק מביא, שזה כמו החמר למור טיבוס אל השקיה. כמו שיש לך בן אדם שיש לו סעודה, והוא בא לבית, והוא מביא את היין, והוא מביא את האוכל. ויש לו שמשים שהם עוזרים לו בעבודה. יש לו שותפים. ואתה צריך להגיד להם תודה, כי הם בוחרו להביא את האוכל. זה פשטו. על דרך זה טענו גם כן הדורות הראשונים.
קדוש ברוך הוא עובד בשותפות, יש יוזרים, יש מסיים, הם בעלי בחירה וצריכים להגיד להם תודה. זה היסוד של השיתוף שהתחיל בהתחלת העניין. אחרי זה, זה השתרשל עוד יותר גרוע, שהם אמרו, עוזב הבא יסורת, שזה כבר התחלה של אבי דזורי, כשברוך עזב, כוחו ומזולס, לגמרי לא מתערב, שזה השלב השני, שזה כבר נחשב לאבי דזורי. זו סוגיה שאולי בהמשך נדבר על זה. אני רק אומר את היסוד. אז מה אנחנו אומרים? שיהודי צריך לדעת שזה הכל שקר. יהודי צריך לדעת שאין כזה דבר. קדוש ברוך הוא המנהיג היחידי לגמרי בלבד. ובלושן הפוסוק, כגרזן ביד החצף. שהאמונה האמיתית, שאי אפשר להגיד, אין להם שום בחירה. זה כגרזן ביד החצף. זאת אומרת שכל הכחוב מזול, ודאי, נכון, כדי שיהיה חום בעולם, זה עובר דרך הכחוב מזול, השמש משפיע ממגד תבואי שמש, מגד גרש ירוחים, יש את כל ה... אבל זה לא שהם יש להם דעה, לא שיש להם בחירה, או לא ברצייני של הקדוש ברוך הוא שהשפועת תעבור באופן הזה, אבל לא שבעצם אין להם שום כוח, אין להם שום בחירה, אין להם שום חשיבס, זה הקדוש ברוך הוא בעצמו שמנהיג. וזה העניין של שליל עשה שיתוף שאנחנו יהודים חייבים להאמין. במיימורים מרסידס, אז כמו שאמרתי לכם, בדרך מצווה סכו, שם הצמח צדק מביא את זה לסעיף א', היסוד הזה. בפרוטיוס, במיכו מויכו, רב מרש, כמו שדיברנו, רב מרש היה לו מיימור שהיה חוזר את זה הרבה, וזה המיימור מיכו מויכו, יש את זה כהרבה מהמיימורים של הרב מרש, אם תסתכלו במה של הרב מרש, תמצאו את זה בהרבה מקומות, כמעט בכל שנה, בספר של מרש יש לפחות מיימר אחד, לפעמים אפילו שתיים, שממש כמעט מילה במילה חוזר על הסוגיה הזאת. הוא מדבר על הפוסוק, מיכו מיכו, בו אילי מוויה, הוא מביא שיש בתרגום שתי פירושים, תרגום מונקלוס ותרגום יוינסון. בתרגום יוינסון, על המילים מיקו מויכו באילי מוואי, מיקו מויכו נדר בקוידש, אומר התרגום יוינסון, לס כבוסוך באילי מרוימו. אין כמוך בחזקים של השמיים. זאת אומרת, שגם בין צבא השמיים, אין כמוך, אין, לס כבוסוך באילי מרוימו. אומר הרב מרש, שהתרגום של יוינסון, זה שליל עשה שיתוף. מה הוא מתכוון לסקר וסוך באלה מרוימו, זה מה שאמרנו קודם מהמדרש, שהיו יכולים לחשוב שהקדוש ברוך הוא מסתייע עם המלוכים והשרופים והבריאה והנוגה, לסקר וסוך באלה מרוימו, לא צריך עזרה, לא צריך סיוע, שליל עשה שיתוף. התרגום אונקלוס מתרגם לס בר מינוך. מאוד מעניין, תרגום אונקלוס יותר מתאים מחסידס חב"ד, הוא כותב מיכו מויכו באלה מוויה, אומר התרגום מונקלוס, לס בר מינוך. התרגום לס בר מינוך פירושו, אין כלום חוץ ממך. שזה עבוד של ארטוס הווי שעוד מעט נדבר, החידוש הפסידס, שאין בכלל מציאס חוץ מהקדוש ברוך. אז זה כתוב בתרגום מונקלוס. ארקופונים, מה החידוש בעניין של ארטוס הווי, באופן הזה שליל עשה שיתוף? מה עבוד פה, העומק בעניין של עשה שיתוף? אז בזה יש בחסידי סוגיה שלמה. שליל עשה שיתוף, יש בזה כמה דרגות. התחלת העניין של שיתוף זה עצם העניין שאתה נותן לזה מציאות. זאת אומרת, אתה אומר שיש לזה חשיבס. שזה שהקודש ברוך, נכון שהקודש ברוך הוא ברא את העולם. ונכון שהקודש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את הכוכבים, הוא ברא את המזלות. אבל לפעיל, הקודש ברוך הוא קבע שיהיה סדר. הקדוש ברוך הוא קבע שכדי שיהיה חום צריכים שמש, כדי שיהיה קור צריכים ירח, כדי שיהיה זה צריכים זה צריכים, הקדוש ברוך הוא קבע את השש תרשיש שזה עובד, אז הקדוש ברוך הוא נתן להם חשיבס, אז ברגע שלא נתן להם חשיבס, אז יש להם ערך, יש להם איזה תכן, כדי שיוכל להיות פה למטה צמיחה, צריכים את כל הדרכי הטבע, כדי שבן אדם יוכל לאכול, הוא צריך את כל הסדר שטר, צריך לזרוע וכו'. זה העניין של שיתוף, לפעיל, ככה זה, נכון שהשם ברז, אבל אחרי שהשם ברז, זה הדרך, אי אפשר באיפן אחר. יהודי אבל אומר לא, מה מין מחאי הוא אלא מבזריה? הוא יודע, קדוש ברוך הוא עושה את הכל, קדוש ברוך הוא לא חייב לעשות את זה דרך השמש, קדוש ברוך הוא לא צריך את הירח,
נכון, לפייל שרצה ככה, אבל גם אחרי שהוא רצה, אין להם שום חשיבות בערך. זה ווט נפלא שהרבא מוסיף אחד המיימורים, בואו נגיד לכם איזה מיימור, שגם הכגרזם ביד החיצב זה לא מילה נכונה בשליל עשה שיתוף. גם כשאתה אומר כגרזם ביד החיצב, הרי בן אדם כדי לחתוך עץ צריך את הגרזם. בלי הגרזם אני לא יכול לחתוך את העץ. אז אני לא יכול להגיד שאין שום חשיבות לגרזם. הפוסוק אומר כגרזם ביד החיצב. כל זה מצד העניין של בחירה, ודאי, אני לא אגיד תודה גרזן. בן אדם נורמלי לא אומר תודה לגרזן, כי הגרזן אין לו שום בחירה. אני מחליט לחתוך. אבל להגיד שהגרזן אין לו שום ערך, איך אני יכול להגיד את זה? עם הידיים אני לא יכול לחתוך עץ. אני לחתוך עץ עם הידיים, אני לחתוך את הידיים, לא את העץ. אני רוצה לחתוך עץ, צריך גרזן, אז איך אני אגיד שאין לזה שום ערך? למיילו אבל אומרים, כשבורך הוא לא צריך את הממוצעים, גם אחרי שהוא ברא אותם הוא לא צריך. הוא רוצה שזה יבוא ככה, זה הלבושים שהשם החליט. וזו סוגיה שמובאה בכמה וכמה מיימורים. שמרתי לכם, תחצי חום, יחומי חום. יש את זה גם כן קצת ביודע איתו מוסק, וגם כן מביא את זה קצת. ובמיימורים של הרבא, עם העומק של הרבא, יש את זה בדיוק באשגוח הפרוטיס, עניין עד יוימה, יש מיימור וספרתם לכם. טוב שאין למד בו. נציע לכם, אם יש לכם זמן, כדאי ללמוד את המיימר. המיימר הזה הרב אמר בבייזיו, זה היה פעם יחידה כמדומני, שהרב התוועד בבייזיו, הקופונים אחרי הנשיאות, והרב אמר מיימר, מספרתם לכם, וחלק מהמיימר מיוסד על מיכון מייכו חופטס. ושם הרב דיבר, בסגנון מאוד מעניין, יש את זה אפילו, יש אפילו, אודי אפשר לשמוע איך הרב אומר את זה, מאוד גשמק, מיימר ארוך, מאוד עבד, אני כרב מסביר את כל הסוגיה של שליל עשה שיתוף, מסביר את זה מאוד יפה, ספרתם לכם למזבוב. ושם הרב מביא גם את הוות הזה, שגם הגרזן זה לא מציא, כל היסוד הזה מסביר שם. עד כאן, זה שליל עשה שיתוף על פי ניגלה. וכאן נכנס הוות שדיברנו קודם, האם זה מצווה רק ליהודים או גם לגויים? אז זה כתוב במיימורים, שהעניין הזה ששליל עשה שיתוף, גויים לא, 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 לא חייבים בזה. למה גויים לא חייבים להאמין בזה? אז מוסבר במיימורים. זה מוסבר, אם אתם רוצים לראות בפנים, זה מוסבר במים רבים טוב שין י' ז' מים שמיוסד על אסהוויה מרטו תבריש פיבוב תבריש הינחס זה מרמוקים אחד. עוד מקום שזה מוסבר בתירה של הרב זה בבוסילגני טוב שין י' ג' הקופונים, מה אבות? אבות הוא ש אומסאילום השורש של אומסאילום זה משם אליקים כלולו זה נקרא עיר הממל שורש הנשון לסיסרול זה משם הוואי סבב כל העמד ההבדל בין שם אליקים ושם הוויה, שזה בכלול זה הבדל בסבב לממלא, שעיר הממלא זה בא באיפן של השתלשלוס, סדר והדרוגי, אסלאפשוס. ולכן יש תפיס הסמוקים למציאות. מה שאין כן היה סבב, הוא בלי גבול. מה אין לו מסלאפשוס? סבוס שמצד שם הוויה, סבוס בדרך ממילא, לעולם לא תופס מקום. ולכן גוי, בגלל שהנשומה שלו מגיע מעיר הממלא שם אליקים, לכן אצלו העולם הוא מציאס. ולכן אצלו שיתוף זה לא מופרך. ולכן אי אפשר לצוות עליו שליל עשה שיתוף. גוי מאמין שקדוש ברוך הוא בורא את העולם ומנהיג את העולם. אלא מה? שהכחוב ומאזולס יש להם גם כן ערך שיבוס מצד המדרגה של הגוי מאיפה שהוא מגיע, זה מה שהוא יכול להגיד, הוא לא יכול להבין יותר מזה. הוא לא יכול להבין שאין להם שום ערך, שום חשיבות, שום תפיסה סמוקה. כי מצד מדרגה, שם במלא, נרגש שככה באמת העניין. שלמה הקדוש ברוך הוא עשה את הסדר שאתה אופק הזה, כך צריך להיות. שצריך להיות סדר והחום והקור והשמש והירח והכחול והמזול. יש סדר שטרשלוס. מצד הרבה, מה שאתה עושה זה מציאות. אני לא אומר ש...
אבי דזור, לא מחס ושולם שיש להם שליטה. אני רק אומר שהנוגס, העולם זה באופן שצריכים את כל הסדר השטר שלנו, זה מצד ממעלה, זה נרגע שככה זה האמת. ולכן גוי שמאמין לא נחשב, לא בעיין, לא יכולים להניש אותו, מותר לו לחשוב על שיתוף. מה שאין כן יהודי שאצלו מאיר שמבייס, סבב, בלי גבול, ביטל במציאס, אז אצלו צריך להיות מופרך לגמרי כל עניין של תפיס הסמוקים לעולם, ולכן יהודי מצווה גם כן על השיתוף. עד כאן אבל זה חלק הניגלה של אחוס הווי. אם, ועוד צריך סידס, אבל הביור זה ביור של ניגלה. מגיע צמח צדק, עכשיו עוברים לביור שלישי. באחדוס הוויה, ואומר, מה השיטה של הזויאר? הזויאר, שזה קבולה, יש לו שיטה אחרת באחדוס הוויה, שיטה שלישית. מה אומר הזויאר? הזויאר אומר שמשה רבינו, כשהוא לימד את בני ישראל את המצוות, דבר ראשון הוא לימד אותם מצוות האמונה, ואחרי זה הוא לימד אותם מצוות האחדוס. הזוהר אומר בדרך כלל ובדרך פרט. מצוות האמונה זה בדרך כלל, כלל הוא זה העניין של אבישתו, מצוות האחדוס זה בדרך פרט. ככה קורא לזה הזוהר, מעניין. ואז הוא מסביר מה זה בדרך פרט. דרך פרט, שההווי הוא הליקים, ששתי השמות, זה לא שתי שמות נבדלים, אלא ששתי השמות הוויה ואלוקים, כול אחד. זה החידוש של הזויאר במצוות אחדוס הוויה. שאחדוס הוויה מדובר בנגיע לשמש. עד עכשיו אמרנו מה, אחדוס הוויה שהוא אחד ולא מורכב, זה יבות אחד. דיברנו על אחד בלי שיתוף, לשבורך לבד המנהיג, בלי שותפים. זויאר אומר, אחדוס הוויה זה בשמס. יש לקדוש ברוך הוא כמה וכמה שמות, וכלולו זה השם הוויה ושם הליקים. הייתי יכול לחשוב שהשתי השמות האלה, הוויה וליקים, הם שתי שמות נפרדים. כי בפשטוס הם נפרדים. הוויה זה שם של חסד, הליקים זה שם של גבורה. הוויה זה שם של בלי גבור, הליקים זה שם של גבור. זה שתי הנהגות, שתי שמות, שתי עניונים. אז יהודי צריך לדעת מי שרבין בבני ישראל ויודעי תהיה עם השווי סלובכו כי הווי הוא הליקים השומיים ממעל ולא עוצמי תוך הסינית עטו ריסדס כהווי הליקים שזה העניין שמלמד אותנו שיהודי צריך לדעת ששתי השמות הווי הליקים כל אחד זה אחדוס הווי על פי הקבול מה זה אומר? אז יש על זה איכות שלמה שתי פרקים בדרך מצוי סלובכו מי שרוצה יכול ללמוד בפנים אחדוס הווי שמוד יפה צריך לצלם מסביר מסביר בעריכוס שם הוויה זה עניין הסבב כל העלמין, רבלי גבול, מסביר בריחוס, עם כל הזה, מה זה שם הוויה, אוי אוי, כאחות, שאין שם מדיס והגבול, ושם הליקים, הפוך הליקים, זה כויח הליקים, זה טבע הליקים, זה כוס, כלולו זה עיר הסבב, הממלא, שלפני צמצם עיר הקו, אז בן אדם היה יכול לחשוב, שסבב וממלא זה שתי הופכים, לפני הצמצום שם אמיר הבלי גבול אבל אחרי הצמצום שם נמצא לגבול שיהיה שם הליקים והבלי גבול והגבול הצמצום כפשוט שזה היה טעות של הרבה מגדי לישראל שלקחו את זה ככה שהווי זה למעלה מעולם של הליקים זה שני דברים אז על זה אומר הזוי הווי וליקים כל אחד ולא שנצמח צדק שהסבב הוא הממלא שלא תחשוב שסייב מלם שני גילויים, שני אורות, שני דרגות שהם שניהם שני עניינים שונים. לא, תדע לך שהסייב הוא הממל. זאת אומרת שבעצם בפנימיוס, באמיתיס העניונים, הסייב והבלי גבול של הליכוז, הוא בעצם נמצא בתוך הגבול. במהוסי כל פרט ופרט של עירקה באמת. צמצום שלא יקיפשוט, ערס אוף נמצא למטו, כמי למיילו, הבלי גבול נמצא גם בתוך, וכל הגבול בעצם הוא ביטוי, הוא המשך של הבלי גבול, זה שתי, לא שתי דברים, כול אחד, וכולי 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 וכולי. זה שיטס הזה, העניין של, שזה שם אחד. במיימור אכסינס, איפה זה מוסבר באריכוס, חוץ מדרך מצווי סכו, אז זה מוסבר ביודאיתו. מיימר הקלאסי ששם העניין הזה מוסבר בריחס
זה המים מביא דייטו, דייטו מוסק ותור ישנו זין, שם מסביר בריחוס העניין של הווי וליקים, מסביר את זה במשל של רב ותלמיד, יש שיח לרב, שיח לתלמיד, ואיך ששיח לתלמיד נראה מנותק משיח לרב, אבל האמת היא ששיח לתלמיד הוא בעצם המשך לשיח לרב, וכשהרב רואה שיח לתלמיד, הוא רואה בזה את כל העומק, ועל דרך זה העניין שבעיר הגבול נמצא עיר הבלי גבול, זה עניין של הבוים שנים קוראים לשאול את הרבי, שזה בעצם כל הוויד הסעודום לגלות את השם הווי בתוך שם הליקים, ואיך שהוא מסביר שם ביודע איתו, איך שזה מתבטא בפרנוסה ובניסיינה, שיהודי צריך לדעת את האמת שהכל זה כול אחד. אוקיי. זה ביור הקבולה והזויה בעניין של אחדוס הווי. ואז מגיע פירוש הבעל שם טוב. הבעל שם טוב גילה את העניין של אחדוס הווי או אמיתיס. מה גילה הבעל שם טוב? הבעל שם טוב חידש את אחדוס הווי מצד העולם. זאת אומרת, עד עכשיו דיברנו אחדוס הווי, אם נשים לב על מה שדיברנו עד עכשיו, הפירוש הראשון אחדוס הווי דיבר על הקדוש ברוך הוא בעצמו. שהוא פשוט, שהוא שולן. הפירוש השני דיבר על ההנהגה שלו, ביחס לעולם, איך הוא מנהיג, בלי שיתוף. הפירוש השלישי דיבר על השמות של הקדוש ברוך הוא, על האורז והגילויים, שהם לא נבדלים אחד מהשני. כן? הגיע הבעל שם טוב, והוא גילה את אחדוס הווי מצד הבריאה, מצד העולם. מה הבעל שם טוב בא ואמר? הבעל שם טוב בא ואמר, לאילום, הווי, דבורכו, ניצו בשמיים. שהדבר הווי מהווה בכל רגע ורגע את המציאות. ובמילא המציאות של העולם, זה לא כפי שזה נראה בעיני בוסו, שזה מציאות יש. אלא כל המציאות שלו זה הכוח הליקי שמהווה אותו, ובכל רגע ורגע. ואילו ניתן רשוס לעין לירויס, היינו יודעים את האמת שבעצם הניברו לא כפי שהוא נראה בינינו. הניברו, כל המציאות שלו, זה הדבר הווי, הכוח הליקי שמהווה אותו. ובמילא אין כאן שום מציאות חוץ מהקדוש ברוך הוא. מה הפשט אם ככה אחדוס הווי עכשיו? איך עוד? איך עוד הכוונה שאין שום דבר חוץ ממנו? לא שאין שום שלימוס אחרת, לא שאין שום מניג אחר, ולא שאין כמה שמות, אין בכלל מציאס, איך עוד פירושו שהוא איך עוד, שכל המציאות זה רק הוא, שאין פה שום דבר אחר חוץ ממנו. וכמו שאלת הרב אומר בתניה, שיהודי, מה זה יהודי מאמין באחדוס של הקדוש ברוך הוא, שכמו לפני הצמצום ולפני הבריאה, אז כל אחד מבין שלפני זה היה הוא לבד יוחד ומיוחד ואלו היה שום דבר חוץ ממנו, אז עלי בדי אמץ גם עכשיו אותו דבר, שום דבר לא השתנה, הוא נשאר יוחד ומיוחד איכות, בדיוק כמו שהיה קודם, כמו שאנחנו אומרים התפילה כל בוקר איפה שממהרים, אתו הוא עד שלא נברו אלום, אתו מי שנברו אלום, שהקדוש ברוך הוא לפני בריאת העולם אותו דבר ממש עכשיו אחרי הבריאה בדיוק כמו שהיה קודם בלי שום שינוי. וזה העניין של אחדוס הווי שגילה הבעל שם טוב. אומר הצמח צדק שם בדרך לצמצכו, שזה החידוש שתחדש על יתר עשה הבעל שם טוב, שאין שום מציאס, עשיני תוקים איך. והווי דה, הוא מוריד את זה אותיות של הווי, שעל פי יתר עשה הבעל שם טוב, העניין של אחדוס הווי זה, שבן אדם צריך לדעת שאין שום מציאות חוץ לקדוש ברוך הוא, ומילא ניתוקים איך, שכל יש, זה עניין של פירוט באחדוס של הקדוש ברוך הוא. יהודי צריך לדעת שניתוקי ניך, אין שום מציאות של יש ופירוט מהקדוש ברוך הוא. הכל בטל ומציאות לגמרי, ולעשות אני, אין. יש את האני, אני אומר, אני רוצה, אני צריך, אני כן צריך, אני לא צריך, אני אוהב. זה, כל האני הזה שזה ישוס בקליפה, יהודי צריך להפוך את העני לעין, על ידי ההסבינוס ואחדוס הווי מגיע. וכאן מתחיל הסוגיה של אחדוס הווי שתרס אחסידס מדבר אלינו. אז דיברנו כמה וכמה שיטות באחדוס הווי. נו, כמובן שהרבא מכניס את הכל ברמב״ם. אצל הרבא הכל נמצא ברמב״ם. יהיה.
הרב עשה מהרמב"ם חסידס, חסידס רמב"ם, רמב"ם חסידס, אני אקרא לזה, הרב מצא את הכל ברמב"ם. אז הרב אומר שהרמב"ם כבר אומר את זה גם כן. מה הלשון של הרמב"ם? אז דבר ראשון, בהתחלת הרמב"ם, הרב מדייק את זה, שהרמב"ם אומר, יסיידה יסיידה ועמוד החוך מזלידה, שיש שם מוציא ראשון וממציא כל הנמצואים, שהרמב"ם אומר ממציא, זאת אומרת, בכל רגע ורגע, וכשהרמב"ם אומר, ואם יאללה לדעת שהוא אין מוציא, אז פעם חשבו שהכוונה היא, כן, אם היית חושב שאין אי בשטור, אז אין דבר אחר לא יכול למוציא, אז מה יקום משמע לו? אז הרב מפרש, הפשט הוא מה שכתוב בשייכת במונה. ואם יאללה לדעת שהוא אין למוציא הכוונה, אם תחשוב שהקדוש ברוך הוא לא נמצא בניברו בכל רגע ורגע, וימילא אין דבר אחר לא מוציא. זאת אומרת שבעצם ברמב״ם כבר כתוב כל העניין של איסאוווס בכל רגע ורגע, זה כתוב ברמב״ם. הרב לומד את זה ברמב״ם. וזה מה שהרמב״ם ממשיך הלאה. הם תלויים בו, והם צריכים לו, והם נצורך להם. זה הכל ווד באיסאוווס בכל רגע ורגע, הכל כתוב ברמב״ם. לא יודע איך למדנו רמב״ם לפני זה, תגיד שאלה את זה. איך הבינו את הרמב״ם קודם, לא יודע. אפשר להגיד פשט לקופונים, מעניין איך הרב רואה ברמב״ם את הכל תרס הבעל שם טוב מצד שלו. אבל לפייל, אם אנחנו מדברים תכלס, אז דיברנו 4 ביורים באחדוס הוויה. אז בפשטוס ברמב״ם, בספר ההלוכה ברמב״ם, כתוב רק האופן הראשון. איך עוד שהוא פושט מכל ציור, כיחס, מוגבול, זה איך עוד הפושט, זה כתוב ברמב״ם. העניין השני ששילה עשה שיתוף, לא מפורש ברמב״ם, זה מרומז בספר המצווה, כמו שאמרנו, ספר החינוך, עוד שכותבים את זה יותר בפרוטיוס, יהיה בהלוכה. העניין השלישי זה היה העניין של הוויה וליקים, זה הזויר, והעניין הרביעי, אחדוס הוויה בעניין המציאוס. עכשיו, באחדוס הוויה בעניין המציאוס, וזה גופה, יש בחסידס כמה וכמה דרגות. מה זה אחדוס הוויה בעניין העולם, שהעולם הוא בטל הקדוש ברוך הוא, ביטל של המציאוס, אז זה בחסידס סוגיה שלמה. יש איחוד את התואר, יש איחוד אלוה, וזה גופה, יש כמה וכמה דרגות באיחוד את התואר, יש כמה וכמה דרגות איחוד אלוה, אחדוס הוויה, יש אחדוס הוויה וזה כמה דרגות, ועל זה יש מאמרים שלמים, בחסידס רבי סיינו נשיאינו, שמסבירים את אחדוס הוויה בכמה אופנים. התורה של הרבה, אז בניגיע לעניין של אחדוס הוויה, איפה נמצא בתורה של הרבה, חוץ מכבר, מה שכבר אמרנו, מה רבי קיימס, אבל בסוגיה הזאת של אחדוס הוויה בתורה של הרבה, אז אני רוצה להזכיר כמה מה רבי קיימס עיקרים. קודם כל במיימורים, בתורה של הרבה, איפה מוסבר עניינים של אחדוס הוויה, כמובן שאצל הרבה כל דבר מקבל עומק חדש, עם עמק לפנים העמק, אז חוץ מהמרמקים שדיברנו עד עכשיו, בניגיע לחלק האחרון של אחדוס הוויה בפרט, אחדוס הוויה בעניין של העולם, המציאות, אז כמובן המיימר הכי מפורסם זה המיימר הגודליה, שזכינו שהרבי הגיע את זה, טוב שינון, גודליה טוב שחוב בייז, המלוקת, זה מיימר יסודי שמסביר את העניין של אחדוס הוויה בצורה מאוד עמוקה ועדינה. זה מיימר אחד. יש במיימורים עוד מיימורים שמדברים על אחדוס הוויה, אפשר לציין את המיימר טוב שחוף דיבור המסר לחום על ליבי, זה לא כל המיימר, חלק מהמיימר שם עם כמה אורס מאוד חשובות בסוגיה של אחדוס הוויה, נכון, מה לי ביתו של חוף. בויס העניין, שוב הישראל, טוב של המזיים. שם זה יותר הוויה וליקים, אבל הרבה מקשר את זה גם עם אחדוס הוויה. שוב הישראל המזיים. זה פחות או יותר בממורים המוגויים. בשיחות של הרבה, איפה יש על אחדוס הוויה בשיחות של הרבה?
נדבר על הליקוטי סיכס. כן? בליקוטי סיכס, אני אלך לפי הסדר, אז יש חלק ד' שמחה סתירה. אתם יכולים לרשום ככה, אם תרצו אחרי זה ללמוד את זה. חלק ד' ואיסופס, איסופס ליקוטי סיכס, באיסופס, באחורה, בויס חנון. חלק ווב, השיחה של בשלח, לאיסונוי, קרס ים סוף. חלק ווב, איסרוי, השיחה של רוי מסנישמה, בשם ימסנירה. חלק חוב ד' בויס חנון, שיחה על הפוסוק התורי סלודס, קבע יליקים, שיחה מאוד נפלאה, מסביר רשי, מסביר רמב״ם, מסביר מחלקת רש ורמב״ם על פרסידס, שיחה נפלאה על ארדוס הווי. חלק חוב טס בויס חנון, שם הוא מדבר על הפוסוק וידעתו היום, בשבוע ישראל לבובכו, מדבר על השייכת במונה, שעת בטניה. חלק למד ה' פרשס נויח. שם הוא מדבר בנגיע להבדל בין ארדוס הווי של בני נויח לארדוס הווי של בני ישראל. זה פחות או יותר בליקוטי סיכס, יש עוד, אבל זה עיקרים. חלק חופי, וישב יוטס קיסלב. עוד שיחה מאוד יסודית באחדוס הוויה. זה בליקוטי סיכס. ואחרי זה יש את האדרונים, אדרונים על הרמב״ם. אז בכמה מהאדרונים מדובר גם כן לסוגיה של אחדוס הוויה, האדרון של עמד ה', האדרון של ממבוב, עוד כמה מהאדרונים שנכנסים לסוגיה הזאת. זה פחות או יותר כדי לקבל קצת מידע על העניין. קופונים, בעזרת השם